היי, היום אני אכין עוגיות שוקולד ואני אראה לכם איך עושים את זה. אז קודם כל אתם צריכים קערה גדולה כדי לערבב. אתם צריכים גם קמח לבן, 2 כפיות, כוס, שוקולד, השוקולד שאתם הכי אוהבים, ביצה 1 ודברים לעוגיות כדי לעשות צורות. עכשיו, קודם כל אתם תשימו את התנור ב-180 מעלות כדי לחמם אותו. עכשיו אתם תיקחו איזשהו דבר ואתם תיקחו שוקולד ואתם תמיסו אותו בתוך הסיר. תשברו את זה לחתיכות קטנות ואז תשימו בתוך הסיר. עכשיו אנחנו מחכים עד שזה יתחיל להינמס. אז צריך באמצע לערבב כדי שזה ינמס טוב. אפשר להוסיף גם קצת מים. אז בואו ניקח את הכוס ונשים קצת מים. אפשר להוסיף ממש קצת מים. אפשר להמשיך לערבב. בסדר, ככה זה טוב. עכשיו אפשר לכבות את האש. אוקיי, עכשיו אפשר לקחת את זה ואפשר לערבב את זה קצת כדי שיתקרר בצד. עכשיו לוקחים את הקמח, ככה זה מספיק. אפשר להוסיף גם עוד קצת. עכשיו לוקחים ביצה. שמים את הביצה. אפשר עוד קצת לערבב את זה אם רוצים, אבל אפשר גם להכניס את זה עכשיו. זה בסדר שככה זה יצא לכם. אפשר גם להמיס את זה מעל מים רותחים אם רוצים שזה ינוזל. עכשיו אפשר להתחיל לערבב. זה אמור להיות קצת יותר ככה בצבע הזה, זה אמור להיות רק הצבע הזה. אפשר להמשיך לערבב. אם חושבים שצריך להוסיף עוד קמח אפשר, אבל אני לא מוסיפה. כשזה מתחיל להיות ככה וזה לא נופל כל כך מהקערה, אז זה אומר שזה כבר טוב. אפשר להתחיל לעבוד. שימו קצת קמח על ידיכם כדי שזה לא ידבק כל כך כמו שזה נדבק לי עכשיו.
אז אתם עכשיו תיקחו מערוך ותתחילו לעשות את הבצק שלכם דק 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 דק. אני רואה שיש לנו כאן הרבה בצק. אם זה דביק לכם, תוסיפו עוד קמח. אפשר למרוח את הקמח. בסדר, עכשיו אנחנו ניקח את הלבבות שלנו, אנחנו נתחיל לעשות את הצורות. עכשיו תעשו את זה צפוף, כדי שלא יהיה לכם כדי שיהיה לכם הרבה עוגיות. הנה שמתי את כל הלבבות למגש. עכשיו, ברור שישאר לכם שאריות, אז אפשר לקחת את כל השאריות ככה, ואז לעשות מזה עוד בצק שלם, וטוב שיהיה לנו עוד לבבות. לא הרבה. עכשיו אפשר לקחת ולעשות את הלבבות היפים שלנו. טוב, זה שאריות, אז ברור שיצא קצת. עכשיו אם אתם רוצים לדעת איך לוקחים את זה החוצה, אז ככה, לוקחים קודם את כל השאריות האחרות שנשארים. עכשיו אפשר לחמם את זה ל6 או 8 דקות, ומלפני פשוט לחמם את התנור ל180 מעלות. צריך לחכות עד שהן יהיו קרירות, כדי שהן יהיו פרחיות וטעימות, אבל אני לא יכולה לחכות לטעום אותם! יואו, הן חמות. שואו. אני לא יכולה לחכות, באמת. בסדר. וואו, זה כל כך טעים. מקווה שאתם אהבתם את הוידאו. תכינו את זה גם אתם בבית.